ילדי קצף גל במעגן מיכאל ניסו לצאת מהשער ביום תמים של בית ספר, אך השומרת לא נתנה להם לצאת, ולכן הם ניסו כל מיני תכסיסים בשביל לצאת מהבית ספר. תכף נראה כמה מהתכסיסים שהם עשו. לא נתנה לי לב, אבל היא לא נתנה לי. לא נכנעת בקוטב של שיר אוי, זה הדינים עובר לך עכשיו הוא ינסה לפחד מתחת ולא מצליח להתחנן שומר לא שמה עליו הוא יפנה ויחתור במונו הכסבני עכשיו מצדק קדמיים הוא חוזר ללא הצלחה עכשיו, אוי, מה זה יכול להיות? זה צמח! זה לא צמח! זה עכבר! לא? אולי זה ציפטיף? כן! זה ציפטיף! מה הוא עושה פה? האם הוא יצליח להתחמק לשומרת? האם? הוא מתקדם לשער! היי דד! היי דד! כל הכבוד, כל הכבוד! מה הוא עושה? תראי, יום חמים, אולי נלך לים. לא אכפת לך, נו. בבקשה, בשבילי. נו, בשבילי, בבקשה. אני מתחנן. עזוב, הוא מקופץ כפיח, ומחפשים אותו, לא חבל. נו, עזוב, שחפשו גם אותי, בבקשה. חם לי, אני רוצה ללכת לים. תראי, נו, בבקשה. תני לי לצאת. אני יכול את המפתח, אני אפתח בעצמי. אבל תוכל את זה רק להיכנס? לא. לא יכולה כרגע, מפריעים לי. ניסיון. האם היא תיתן לו לצאת? האם? איזה מתח. איזה מתח. בוא נרוץ לצד השני. מהר. האם? היופי. ייתן לו לצאת. איזה מתח. בבקשה, אני מתחנן. האם? אתה כל כך מושך. שובל, נו. תראי, נו, בבקשה. ניסיון כושל כנראה. מה שובה היום, נו. אני חייב לצאת. כשל, הוא כשל. כיום ילדים צריכים להסתפק בדרך כזאת לצאת מבית הספר. מה לעשות? אלה היה הניסיונות הרבים של צילומים של ילדים לצאת מבית הספר. היחידי שהצליח בדרך הוגנת והמנצח שלנו להיום זה השיח! אביב בר נתן.